לספר לכם מה כל דבר עושה. טוב, הבאתי פה שומן כדי לעשות תחליף חמה. בעצם במקום לקחת חמה מזוקקת ולשים אותה כאן, שומרי כשרות ודאי יאהבו את זה, אז לוקחים שומן, ממיסים אותה על מחבס, ובעצם יוצא לנו תחליף שומן. ויש לנו פה את השורט ריבס דנבר קאט. מי שלא יודע מה זה דנבר קאט, זה בעצם בין הכתף לצלב. הנתח הזה לרוב הוא משויש, כמו שאתם שמים לב, באופן טבעי. אחלה נתח, להתפנק עליו ככה בעדין. ויש לנו אנטריקוט. בואו נתחיל במידות ואיך אנחנו עושים אותם בצורה הטובה ביותר. אנטריקוט הרי ישראלי, כמו שאתם רואים. אני אישית ממליץ לכל הפחות 2 סנטים, ואפשר להגיע גם ל3 סנטימטר, שזה האולטימטיבי, סטייק מסעדות, והיום נכין את זה בדיוק כמו שמסעדות מכינים. כמובן שאין תחליף למנגל פחם, בגלל הארומה, בגלל כל התוספות, החוויה והכל, אבל מסעדות, לרוב מסעדות, מכינים במחבת, נותנים צליה קלה. אני מקווה שבאתם רעבים דרך אגב. עכשיו נמיס את השומן. איזה כיף. פעם שהיינו ילדים קטנים לדור של היום, אני יכול להגיד לכם שהיה סטייק עין, היינו מקבלים סטייק. אז הרבה שאלו אותי מה זה, מאיפה זה הגיע, איך זה נוצר. היום יש מודעות כל כך גדולה לבשר. אז אני אתן לכם קצת רגע. סטייק עין נוצר משרינק. מי שאינו יודע מה זה שרינק, זה בעצם לקחת את הסטייק עצמו, לגלגל אותו, להכניס אותו למקפיא, וככה בעצם היינו מקבלים את הסטייק בצורה כזאת. והיום, מה זה? זה שומן של בקר, אוקיי? זה מהחלק של הסמטה. אני ממיס אותו כרגע כדי שזה יהיה תחליף לחמה. יש לנו שומן כבש במקרה? אני אשמח. מי שרוצה לשאול אותי שאלה תוך כדי, אני יותר מאשמח לענות על הכל. של דני. יש לנו פילה בקר, דרך אגב, פילה בקר משויש של מעדני גורמה, אתם יכולים לראות. סחורה מדהימה. כמו שאתם יכולים לראות, יש לנו כאן את כל המיץ של השומן. במקום לזרוק אותו, אפשר לבקש מהקצר, הרי הקצר שאתם מבקשים ממנו, קרסו לנו את האנטריקוט, את הסינטה, כזו או אחר, והוא לוקח את כל השומן לצד, אז הייתי שמח להגיד לכם שתשתמשו בו, כתחליף לחמה, או סתם לכיף שלכם לאכול. את האנטריקוט, נוריד מעלות. מצוין, תודה רבה. נוסיף גם שומן כבש.
מתי שמים את המלח? שאלה שהרבה מאוד שאלו אותי. ואני מה... למה הגז ולמה לא רגיל? מה זה? מה זה במלח? את הגז מרגישים בכל ביס, קודם כל. הוא ממש נותן לבשר להתפוצץ יותר, מה שנקרא, לוקח את כל הטעמים. רגע. איזה יפי. חבל שאי אפשר להעביר את הריח בבית. דרך אגב, את החתיכות שומן האלה אני ממליץ לכם לשים על כל סלט שתרצו, ומוסיף לכם טעמים מאוד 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 טעימים וטובים. אז מתי שמים את המלח? בשר מוכשר, אפשר לשים אותו כאשר שמים את המתח עצמו על הגריל, או לאחר מכן, או גם וגם, תלוי כמה אוהבים את המתח, את המלח, וכמה זה מוסיף כמובן. תראו איזה קראפט יפה. אפשר לשים בתנור גם סטייקים? אפשר לשים בתנור סטייקים, אבל לא כסטייקים בודדים, אפשר לשים אותם כגוש. למה? ברגע שאתה שם סטייק, כזה דבר, זה מייבש אותו, ומאוד מאוד קשה לשלוט במידת הסיעה שלו. תכף אני אתן לכם לטעום גם את הספק שנעשה על שמן. כשאתם עושים על מחבת, אין בעיה שיקבל צבע מבחוץ. עכשיו אני אוסיף. אשמח לשאלות חברים. כן, אין בעיה. מה זה? גם וגם. מה שאני עושה קודם כל ללימון, יש לו יופי. כשאני אגיש לכם את זה, אתם תראו יופי. יש הרבה מאוד דברים, פרזנטציות וכאלה, כדי שנראה לכם. עוד מעט הוא קצת יצרב, זה מאוד מאוד יפה. לא בשביל הזה. זה גם יוסיף לכם ריח ארום, אני מרגישים קצת של מריח. זה שמן וזה שומן. שומן כבש ושומן בקר. כן, שמן זה כמובן. שמן קנולה, עדיף שלוש. שמן קנולה הוא שמן מעובד. שמן זית זה שמן טבעי. אפשר פיילה קטנה, להעביר משומן. על מחבת, יפה. מתי שמים את הסטייק על המחבת עצמה? כאשר, תודה רבה, שנייה נמשיך. זה נמשיך לעשות את הסלט שומן. סלט רומני, אני קורא את השם שלו בתכלס. עכשיו מי שיכול לראות, יש לנו פה תחליף תמה מדהים. לשומרי הכשרות.
ועכשיו נשים את הסטייק שלנו, זה סטייק דובי, 3 סנטימטר. נשמח את הסטייק שחיתוך, כמו שאני יכול לקחת את זה. אחד זה? עכשיו, הטיפ הכי גדול בנוגע לסטייק, לא משנה איך תעשו אותו, מנגל, פחם, לא משנה באיזה צורה, מחבק או משהו כזה, תנו לו לנוח מספר דקות, 3-4 דקות, בעובי של הסטייק. זהו כעניין, מצב כזה, תנו לו 5 דקות, בגלל שיש לו הרבה מאוד מיצים בבקום, אנחנו רוצים שהם יברחו בכל הטעמים. אתם לראות איך זה מפסיס, אם אנחנו עכשיו נצלחת את זה. כן, אני אעשה לייב באינסטגרם. מי לצלם אותך, בסדר? כן, כמה דקות. רק אני רוצה להראות לכם. של גלדקלור, של היחס של יד אל ירוק. מה זה, חצינה? ככה זה צריך להיות? מה זה? צריך להיות חצינה? כן. מידת עשייה של... מי שאני רוצה, אני יודע. את יכולה, כן. אבל עד מדיום וויל, שיהיה פס אדום באמצע, אחרי את הכל תרגיש את הטעם של הבשר, וזה יהיה ממש מוצוליה. שלום. שלום. בבקשה, חלק של השומן הכי טעים שיש. בבקשה. אופה. מי עוד אוכל? פה. בבקשה. אין הבדל ביניהם, מחוות אחיד, נותן לו יותר משטח צליעה, נותן לו יותר, תודה, חס אחיד. יאללה, לעצור קצת פה ואחר כך לעבר לתנוך? גוש, כן. או שאם את עושה ביף בלינגטון או פילה בחר או משהו בסגנון, אז כן. כדי לתת לו סביבה ראשונית. גם פה, זה מוסיף לך. את אוהבת סטייק, well done. תתרגלי. במדיום את מרגישה את הטעם. בואו נעביר וידאו. יש לכם פה שתייה. זה וידאו. בקר לבורים. בואו תתקרב, תראה להם, לא אותי. תראה להם כאן את אחי. אני כלום אני. איזה קרה. איזה. גם לא נשאר כבר. תק מה נעשו להפוך חרם להפוך. אגדה. אפשר להפוך כמה פעמים, אבל בתכלס, הרי שאת עושה את זה פעם אחת, את עושה את השנייה האמיתית, פעם אחת, פעם שנייה, וזהו. דני, תגיד משהו לנתחים פה. כן, עכשיו למי שמצטרף אלינו לפייסבוק ולאינסטגרם, יש לנו כאן דנבר קאט, אנחנו בעזו, בסניף אדום ירוק, יש לנו אנטריקוט של עגלת טריה ופילה בקר, תכף נעשה את טורנדו רוסין, יש איזה שילוב של פילה בקר וכבד אבל, יש לנו כאן שורט טריפס בנוסף, שזה פינוקי אסדו, אני קורא לזה, אסדו זה שורט טריפס, רק החלק היותר קטן. הסאדו זה מתייחס לכל הנתח. בוא תראה להם, זה תחליף לחמה, למי שמצטרף רק עכשיו. לקחנו שומן, המסנו אותו. תחליף מושלם. ונמשיך. עכשיו לדנבר קאט, נשמח להחליט שלה.
דנבר כאן. אני אצגו לכם את זה. אתה מתחיל את זה? אה, דנבר כאן. דנבר כאן, אתם יכולים להגיע לאדום ירוק לכל מקום אחר. יש לכם... תגידו לו קצר, דנבר כאן. זה בין הצלעות. בין הצלעות של הבדיקות של הסדו עצמו לכתף. מספר 5 את רוצה? שם החלק הזה הוא מיוחד, שמעני, הוא עסיסי, ממש חינוך אמיתי לאכול אותו במידה מדיום, לתת לו צריבה קלה. אוקיי, זהו, לא, זהו. אפשר להסתדר קצה, מצוין. תודה רבה. בוא תראה להם. אני נמצא באזור, באזור, אדום ירוק. ומי שאינו יודע, זו רשת, המתמחה בבצרים. תראו מה הולך פה. אנחנו מעבירים סדנה עכשיו של קרניבורים, איך להתעסק בבשר. זה הג'קוזי של האנטריקוט שלנו. הוא שמח, כיף לו, טוב לו. נמשיך. תראה להם את זה. זה הדנבר קאט. שאלה. כן. אפשר, בטח, כל דבר את יכולה יותר דק או פחות דק, אוהבי יותר בעצם. זה בחירה שלך. אין בעיה, אז את עושה אותו כמינוס סטייק. אוקיי, מינוס סטייק, הדבר הזה שנקרא מינוס סטייק, הוא מגיע מיפן בעצם, בשיטת הקינוקו. בשיטת הקינוקו זה בעצם גריל אישי, לוקחים שתי מלקחיים, ריבו מלקחיים. תודה רבה. לוקחים זוג מלקחיים, צורבים את זה באופן עצמאי, זה חינוק אמיתי. כל הבשרים שיש אנחנו ניתנים פה לקנייה. כן, כל הבשרים שיש פה ניתנים לקנייה. אוקיי. אחר כך נעשה כבד אבל ופילה בקר. אוקיי, עכשיו נוציא את הספק שלנו. שוב אני חוזר לתת לו מנוחה של 4 דקות. להגיש אותו קודם, לפני שאנחנו שמים את האנטריקוט עצמו על המחבת, להשאיר אותו בטמפרטורת החדר, אחרת הוא יהיה רך מבפנים. כן. עכשיו נעשה את הפילה שלנו, פילה רך, עסיסי, נשים אותו בג'קוזי של התחליף חמה. צלם את זה, תראה איזה יופי. טוב, עכשיו, לאחר שהוא התקרר מעט, זה פילה בקר, נכון. נראה להם את זה, זה יופי. בוא ניר, תתקרב. תסביר להם מה המסיבו שלא באו. מי שבאזור עזור, שיגיע. אנחנו ככה עוד שנייה קטנה ונציא אותה. בדיוק. עכשיו אני רוצה שתתאמו עם התחליף חמה שעצרנו. לפני. אפשר תוך כדי. מה הכוונה? את משתמשת בחמה או תחליף חמה? מה את משתמשת? חמה. שימי את הנתח עם טיפ טיפה שמן, אם את תוססים את הטיפה תכסי אותו. זה לא משנה. אני אגיד לך למה. אחר כך את שמה קובייה של חמה.
במידה וזה לא קורה, אותו יוצאת חמה, נותנת לו להיות בקצב שלו הכי תמי. שם פודה? כן. זה כל הכיף. כן, בטח, נשים הכל. לא, לא, תשאיר, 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 תשאיר אותם, תשאיר, תשאיר. את הדנבר אני אישית אוכל במידה מדיום כמו אכילי בקר. השנייה, בואו נתחיל לפרוס את הסימפות. אפשר לאכול אותו ישר, אחר כך הוא דק מאוד. זה האורגלי המושלם לסטייק, לא משנה איזה תיקחו, סטייק, אנטריקוט, סטייק, סינטה. נעשה גם לכם, תרגישו את ההבדל. מה? איזה סטייק זה? סינטה. שאלת השאלות, אני אסביר לך למה, ויש עליה כל כך הרבה תשובות. יפה. אני אסביר לך בדיוק עכשיו. אוקיי, תביאו לי רק צלחות הגשה בבקשה. בוא תתקרב ניר בבקשה, תראה להם את הנתחים עצמם, איך הם חולקים. עכשיו זה דנבר קאט. בוא, תביא לי צלחות. תעבירו ביניכם בבקשה, כל אחד איתם יעביר הלאה. אין בעיה. בבקשה, יש פה גם חתיכת שומן עשית של הפתיקות. איזה קראסט יפה של הפילה. הפילה שמן, עבה, אין מה לדאוג שיסרף. ניתן לו ממש צריבה קלה מפה ונוציא אותה החוצה. עכשיו יכולים לשים לב, מעולה. מי שרוצה? אז וואלה. בוא תראה להם ניר. כן, זה דנבר קאט. בוא תחתוך לי בבקשה את הכבד הבא. שיהיה הכבד הבא, צריך להפשיר אותו לפני. מה זה? להפשיר אותו לפני. בטח, חצי שעה לפני ההנחה של הכבד הבא צריך להפשיר אותו, להוציא אותו מהמקפיא. כן, לא צריך שיהיה בטמפרטורת החדר כמו סטייק או משהו כזה. זה בסדר גמור, חצי שעה לפני להניח. מישהו רוצה עוד מהדנבר? תודה רבה, תעשה לי כמה קוביות. עכשיו נעשה את הדבר שכולנו אוהבים, כבד הבא. מה שאלת לי קודם? לגבי העובי? לגבי הזמן? אוקיי. העובי האולטימטיבי לסטייק שבאמת נהנה ממנו זה 3 סנטימטר. פילה, אפשר גם פחות, אפשר יש קרפצ'ו פילה, אתה יודע. זה לא, אין בעיה בזה. אבל כשאנחנו רוצים לעשות את ה... להוציא את המרב מהסטייק עצמו, אנחנו נשתמש בסטייק עבה כדי להרגיש את כל הטעמים. כן, בטח. עכשיו אנחנו שמים את השורט ריפ, סלייסים דקים. איזה בשר? שורט ריפ זה בעצם הסאדו. זה מהחלק הקטן שלו. זה פינוק, אני אומר לך, זה פינוק, תענוג. אבל הסאדו לא תתמלא מה?
יפה, למה עשינו את זה ככה? זה, תודה רבה. לא, אני צריך קוביות גדולות. גדולות? כן, כן, אני אפתוח את זה פה, בסדר? תודה. תעשה לי 6 חתיכות בבקשה. טוב, יש לנו את זה. לא מגיע לנו. אסור לנו לקחת. כן, גם פה המסתי את השומן. אתם רואים איזה אופי, השורטי יפסנח. זה לא אוכל, זה לא צריך לצלם. רק את זה. הנה, בבקשה, תראה להם את זה. זה הסינטה. אני אישית מאוד מאוד אוהב את הסינטה. מצוין. קוביות כאלו. אתם יודעים מה, נוסיף לסינטה כמה קוביות כבד עבר שאימת לנו פה, וזה יתבשל. אז יהיה לכם סינטה עם טעמים של כבד עבר. מה זה? סליחה? בטח, כבד עבר אוכלים. יקר אבל טעים, כל דבר שיקר הוא טעים. לרוב, כן? אני לא טעם עולה הרבה, לא מצוין. זה שיש טעם יקר לא מצוין. כן, אז מה זה שורט טיפס בעצם, התינוקי הסאדו שעשינו כאן? זה הסאדו חתוך דק דק. אם אנחנו נעשה אותו עבה, נצטרך להעביר אותו לתנור. בדרך כלל לשים אותו בתנור זה 5 שעות, צליעה ארוכה, או במי השינה. הכל תלוי. יש לו עוד טיפה. כן, כן, על הצבע שלו. אני רואה לפי העובי שלו ולפי הצבע. כן, כן. אין וידאו. רגע. בבקשה. טוב, נמשיך. יפה, מתי הופכים, מתי זה בדיוק היא שאלה, אני אסביר לכם עכשיו הכל. תלוי באובי הסטייק, תלוי על מה אנחנו עושים, אם זה מחבת, אם זה גריל, פחם או גריל חשמלי או כל גריל כזה או אחר. צריך לראות לפי הגובה של הלהבה, מה העובי שלו ובכך לפעול. מי שמקודם פנתה אליי כמה זמן מכינה דבר כזה או אחר, זה היה דנדר קאפ. תלוי במידת העשייה, אני אומר לכם, תנסו. תנסו, טועים, מנסים, ואז ככה אנחנו לומדים בדיוק איך אנחנו אוהבים את הסטייק שלנו. יש בן אדם שאוהב מדיום, יש בן אדם שאוהב מדיום וול, יש בן אדם אוהב רר, כל אחד... לא, לא, אל תתייחסי לשיטות האלה, זה שיטות... אלו שיטות... סמים. אלו שיטות שעדיף מראה עיניים. את לא יכולה בגלל לסמך זה ככה, לחיצות זה כבר לא שם. לא, פעם לא היה כלום. היום יש לך אפשרויות יותר מתקדמות לאמוד בשר. יש לך מה הטמפרטורה, יש לך הרבה מאוד טכניקות. ללמוד את הבשר מבפנים, כמה הוא עשוי, אם זה 55 מעלות, 58 מעלות. בבית. יש לכם מה הטמפרטורה, אני אביא לכם אחר כך אפשרות לדעת בדיוק הכל. הנה בואו, תראה להם את הכבד הבד. מה הולך פה? איזה טעמים, איזה רפות. הוא רוצה לבדוק אם הוא מסוגל. מה זה? אני אתן לו. תראו איזה צבע, איזה יופי. עכשיו נעשה לכם מיני טורנדו רוסיני. טורנדו רוסיני בתכלס, איך עושים אותו? טורנדו רוסיני זה בא מהמטבח הצרפתי, זה בעצם מנה של פילה בקר, כבד אווז, מעליו, ומעליו ציר בקר ופטריה, פטריית קמעים. זה בתכלס טורנדו רוסיני, בישראל לקחנו את זה למקום אחר. רק פילה בקר, רק כבד אווז, הכי פשוט, הכי טוב. כן, תקרות מעין אין לנו בארץ. זה אפשר לשים בתנור, אני ממליץ לקחת אותו כגוש, את ה... כן, את הסלייסים, זה פינוקים כאלה, אתה יודע, שאנחנו מנשמשים תוך כדי, אני אביא לאנשים.
עוד מעט תראו אותו, הוא שומני מאוד. לכן, בתנור לקחת, עכשיו אני אדבר לכם דרך אגב מתכון, כן, עכשיו אני אסביר לכם את לעשות את האסד. לקחת אותו כגוש, כן, כן, תראה להם רגע, איפה, תביא להם פלאות אסדו, אני רוצה להסביר להם. פלאות אסדו... אפשר חתיכה הזו לראשונה? כן. לא, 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 צלעות, צלעות שלמות. כן, תודה רבה. אוקיי. יפה, פילה יש לו שלושה גדלים, שלושה חלקים בעצם. והפילה מיניון הוא אמצעי בעצם. יש לנו את הראש שהוא החלק הגדול. מבקשים מהקצב, רואים, האמצע, החלק, כן, זה הצלעות אסדו. בעצם מה שהכנו כאן, אלו צלעות שעשינו אותן סלייסים, זה בא מלמטה, שורט ריבס בעצם. עכשיו אני מכין לכם, תביא לי איזה מגשית קטנה, אני מכין להם פה את הכבד. ואת הפילה. כן. אוקיי, אני רק רוצה... כן, יפה, מדליון לרוב זה בא מהאמצע, אוקיי, תלוי איזה גודל. אני אראה לך עכשיו, תנה שנייה רגע, זה נגיד מהאמצע, כמה לב, הגודל שלו. כן, לפי הגודל. הראש שלו, יש גם חלקים, מהראש עצמו עושים את ה... שנייה רגע, את הראש, מהראש עושים את הקרפצ'יו. ופילה מיניון זה האמצע, זה מה שאתם אוכלים במסעדות בעצם, יש לכם פה גם כבד אבז שאתם יכולים לטעום. יפה, איפה הנתח? תביא לי אותו, אני רוצה להסביר לכם איך אתם עושים בבית עכשיו. דרך אגב, להשארת טעמים אפשר להוסיף עלי רוזמרין, שיני שום. בתכלס עושים את זה עם חמאה, אבל כאן השתמשנו בחמאה מזוקקת מטעמי משומן בקר שהעמסנו כתחליף. איך זה? את יכולה, אבל פילה בקר בסינטה לצורך העניין, אני ממליץ לכם לעשות אותו מידת מדיום. לא לעבוד במדיום, כי אחרת הטעמי שלו, אבל זה גם הסינטה. לא לעבוד, אחרת את תרגיש שלו, כי אין לו שומן, אין פה בבלטן עצמו אין שומן. מה זה? דנדר הוא שומני. נביא להם רגע נתח של דנדר כאן, אני אראה לך. כאן הוא הכל, אבל תכף אני אראה לך פה, בביטרינה. זה סינקה. בסדר, רגע, דנדר. הנה, מצוין, תראי. הוא שומני. מה זה? יפה, יש לנו כמה אפשרויות להכנת אסדו, אם זה מהשינה, אם זה גריל. אם זה גריל ביתי, הייתי מכין אותו ככה, על מחבת או על מנגל. זה הכי טוב שיש, כי הוא בעצם שומני מאוד והוא בצליעה, בתכלס אסדו זה לצליעה ארוכה. תכף נכין לכם כבד אבז. השילוב של הכבד אבז עם הרוזמרין זה חוויה אמיתית. מה עושים שם?
כמו שאתם יכולים לראות, יש לו הרבה מאוד שומן, אם אנחנו מקבלים אותו בנתח שלם. אז... מה לעשות? הסדו כן, תעשי אותו קוביות, זה אומר שאת רואה... בישול ארוך. כן, הסדו מושלם ובישול ארוך, צליעה ארוכה, שזה מדהים במעשנה בכלל. אבל אם לא, כאילו בציר בישול ארוך, כן, זה מגיע עם עצם, יש גם כאלו תפקות שמגיעות לא לתשיב בשביל, בסדר? תגיד לי, מה אתה הולך? הסדו הולך עם עצמו, רוטב שמיצ'ור יכול ללכת, אלא פלפל, זה מה שאת אוהבת. תכף אני אסביר לכם על הנתח, איך לעשות את כולו בבישול ארוך. מה זה? כן. תלו לי בבקשה בתפוחי אדמה, בואו נעשה להם פה את התפוחי אדמה. אתם רואים? זה סטייק מושלם של הסדו. שורט ריבס. אני קורא לו סטייק של פשוטי העם, כי באמת הוא נתח שלא עולה הרבה כסף, והוא תמיד מסביע ומחנה. קצת מלח מלמעלה. יופי, מצוין. דרך אגב, מי שמצטרף עכשיו יכול לראות כאן מה עשינו, שזה משומן בקר. בכרס. זק ודעבן. שגם הפרישו את המיצים של עצמם, השומן עבד כל כך שמן, כל כך שמן. בישראל לא ניתן להשיג כבד אווז טרי, למי שאינו יודע. עכשיו אנחנו מכינים גם תוספת נחמדה. כן, תפוחי אדמה האלה זה תפוחי אדמה סגנון מסעדה. מה זה אומר? המאוחים האלה שאתם רואים, שאתם אוכלים, שכיף לכם לאכול, זה מה שאנחנו רוצים להכין היום. רגע, בישלתם במים? בישלנו במים, מעבירים את זה לסיר, מועכים את זה בעצם. יש לנו פה את השומן עצמו, כן. נותנים לו להצטרר, לקבל את הצורה שלו, ורק אז נהפוך אותו. טוב, מי רוצה לקבל אבל שרים יד? לא באמת, אני שואל אתכם כי אתם קבלו. רק תביא לאיזה צלחת, להגיש להם. מי שיכול לראות מלא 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 מיץ, משומן עבר כפריש.
ואנחנו לא זורקים, כל דבר אנחנו לא נזרוק, אנחנו נשתמש בו, זה המטרה בעולם הבשר, נשתמש בכל חלק מלבד הפעם של הפרש. מה זה? זה לבד? זה לבד. אם יש עוד שאלות אני אשמח, חברים. פתחת לנו את התארבן בכלל. כן. נתח הבדיקות בתנור, רצו לקחת אותו לפחות בקילו או שתיים. כן, בטח, אפשר אותו, רצוי נמלץ יותר. בעצם הסביבה שלו לא תכנס אליו בפנים, ואנחנו לא רוצים לצרוב אותו, לצרוב אותו לפני שיהיה well done. אז ככל שהוא יותר גדול, ככה יותר טוב. איך אנחנו עושים את זה? לא. לא צורבים. לא חייב כל דבר לצרוב. תביאו לי רגע נייר הפגיעה, נייר כסף. יש חרדל? יהיה חרדה, מצוין. עכשיו אני אתן לכם הסבר קצרצר איך אנחנו עושים. אתן לכם הסבר איך אנחנו נעשה מתחים גדולים בתנות. עכשיו עוד נבוא שנה, אז זה הזמן. מה זה? הביטול כבר עשית לפני? מה זה? הביטול כבר עשית לפני? כן, הדפקה למען סגנון מסעדה, בישלנו אותו לפני, חצי שעה, 40 דקות, בכיף שלו, כמו שאת עושה ממש פירה. זה משנה את זה, רגע מתי. וזה מה? אני אוהב של דוד משה, הוא מתוק, מתוק. אני אוהב של דוד משה, הוא מתוק יותר. אז רגע, שמת אותו במים. שמת אותו במים, חלטתי אותו, שמתי אותו קצת ש... תתרכב, שישמור על הזה שלו והוספתי אותו לפה בעצם למערכתי אותו כדי שיקבל סגירה של מסעדה. ואתה שם לו רוזמרים משהו? רגע, לא לאכול זה עדיין פותח. אני לא רוצה שתקבל סגירה. אז בנירה נשים לך את זה? נשים, יש לנו עוד אל תפתח, תקיד איתך. אבל שזהר יש לא יצרף לך לשון. שזהר לא יצרף לך לשון, שזהר. יש לכם ליד מלח, שימו כמה שבא לכם. כן, יש פה מזלגות באמצע. תודה, תביא לך כזה לישון. אני אתן לך, יש לנו פה תנוג עליו. אבל אני אתן לכם רקע בעצם איך לעשות. מי שלא מגיע... נתחים גדולים. מי שלא מגיע יקבל, רק תרים מולד מי שלא קיבל. סבבה, הבנתי. מלח פיל ונתחים פה ליד. חמש. זה לתת את הארובה. הארובה מושלמת ל... בקבוצה אדמה זה להוסיף את הרוזמרים. איך הכבד עבד זה? איך הכבד משתם? איך הכבד עבד? שמתי רק רוזמרים בכבד עבד. בתפוח אדמה שמתי, בתכלס עושים את זה עם חמאה מזוקקת, אוקיי? או חמאה רגילה, זה לא משנה. אני שמתי פה שומן בקר, המסתי אותו לפני, זה בעצם מה שאנחנו רואים פה. נמס, נראה לנו תחליף חמאה מושלם. לאחר מכן שמתי את התפוחי אדמה. רוזמרים בלבד. מה זה? אפשר גם שמן זית, שמן זית אני עוד אשים אותו בסוף עם מלח פלפל מושלם. כן, תראו את הקצף, אתם חייבים לראות איזה קצף. כן. זה מהכבד עצמו, מהכבד אווז, הוא מפריש, הוא כל כך שומני שאתם יכולים לראות איך הוא בועש. ממש אפשר לעשות אחלה תחליף, גם משומן, תחליף חמה, משומן בקר, שומן כבש, ואפילו מהכבד אווז.
עכשיו, איך אנחנו עושים מתחים גדולים כמו אנטריקוט או אסדו? תביא לי רגע את האסדו, עדיף לי. אסדו הקרוב. מה זה? אוקיי. אני אראה אסדו שזה יהיה לכם נתח מושלם לראש השנה. אנחנו בסיכום כבר רוצים לראש השנה לעשות איזה... אנטריקוט. אין בעיה, אנטריקוט אותו דבר, אותה פעולה. זה אנחנו בכל מנצח לכל הנתחים הגדולים. אם זה סימפטיים, זה אנטריקוט, מצוין. אוקיי. יש לנו כאן נתח שהוא שומני במיוחד. אתם יכולים לראות, לצלם. יש לנו כאן נתח שהוא נקרא אסדו. זה הריפס של הפרה, הצלעות של הפרה. מה אנחנו עושים בו? אוקיי, יש לנו צד אחד שהוא בעצם הקרום שלו עם העצמות, וצד שני הבשר. מה שאנחנו עושים, מכסים את כולו בחרדל דיג'ון, אוקיי? מלח פלפל, שם זית מפנה כדי שיתפוס את הכל. עוטפים אותו בנייר כסף, עוד מעט אני אסביר לכם למה. לאחר מכן עוטפים את ה... עושים אותו טופי. עוטפים את ה... עכשיו אנחנו נכין את הגוש אנטריקוט הזה. שמן, וואי, איזה גדול. הגוש אנטריקוט על המחבת. למעשה כל גוש אתה יכול לעשות אותו דבר. לא כל גוש, אבל רגע. עכשיו אתה נגיד... כן, גושים גדולים זה בדרך כלל אותו דבר. תביא, תביא, נעבור לה. אנטריקוט, כן. אני עכשיו מראה איך הוא נעשה במחבת בעצם. אני אעביר לה. אני אעביר לה. אה, יש מלח. שם זית, מלח פלפל. וואה, ממש... היי, יופי, תודה רבה. מלח, שמן זית קודם כל, מלח פלפל מסביב, חרדל דיג'ון. אוקיי, כל אלה, עליהם הספרים ביחד, לעטוף אותו בנייר הפנייה. ולאחר מכן לעטוף את הטופי שעצרנו בנייר כסף. מה זה נותן? נייר הפנייה. עכשיו מה זה נותן לי בעצם הנייר הפנייה, נייר כסף? אם נשים אותו בנייר כסף ולבד ונכניס אותו לתנור, זה גרום לו להיות הנייר כסף חוזר, ואז בעצם אנחנו נקבל איזה צבע לאוהד כזה מבחוץ, ומפנים כאילו שרוף כזה. ומבפנים הוא יהיה עשוי. אנחנו רוצים שהוא יהיה בעצם באותה מידה מבפנים, כמה שניתן בכל זאת, כי זה מתח גדול. ולאחר מכן יהיה משהו יפה מסביב ולא סתרות. אם נעשה את זה בצורה שאני אמרתי לך, 5 שעות על 160 מעלות, 5 שעות. הסעדו, גם אותו דבר, הטריקות זה 3 שעות, אוקיי? הטריקות זה 3 שעות. זה יש לך יותר קטן ופחות שומני מהסעדו. וואט. זה כל נתח, כל נתח שתעשי את זה בדיוק. אתה מכונת אותו מלח פלפל, שמן זית, שמן זית, אתה יודע, ביזון, אתה יודע להגיד, זה מה שאת אוהבת, אוקיי? אני מכסה אותו בנייר אפייה, ואחר כך נייר כסף. אם אני שם אותו ישר, את הנייר כסף, הסברתי פה מקודם, חברים תקשיבו ואז תבינו. אם אני שם את הנייר כסף ואנחנו נסתכל עלינו, מה שקורה זה יקרה פה לסביבה ועשייה מעבר למה שאני עושה. הנייר הפייה בעצם שומר עליו. נייר הפייה מה שהוא עושה בעצם שומר את המתחת בנייר כסף. הנייר הפייה שומר על כל הנוזלים שלו. אם את פותחת, נגיד, אם את עושה סיר אורז, נכון? סיר אורז זה שם הנייר הפייה. כן, הוא לא מתייבש, זה גורם לו לקבל את מה שאנחנו רוצים שיהיה. אם אנחנו נעשה את זה כאן, אתם בוודאי, כי לא משנה כמה זמן אני אשים, הוא, הנתח הזה הקריקות על הקבע, או על גריל, יהיה אדום מבפנים. הוא יהיה רב, ממש איך שעושינו אותו. מה שאנחנו עושים במצב הזה, פורסים אותו לחתיכות, לשתי סנטימטר, ומחזירים אותם כסלייסים.
זה במידה להסימו את זה, בשיטה הזאת. בשיטה הזאת של מה? שאתה רק מבחור? כן. דברים אצלי בפנים אתה אומר... למה אתה פה אחת עמד יותר זמן על העולה? מה זה? לא, לתת לו צריבה יפה. רואה את הצבע? כן, זה סגנון מסעדות, תכף אני אפוס לכם את זה פה ואתם תראו קצת שמן זית, קצת רוזמרין, הטעם שלו זה טעם שונה ואחר. ואתה לא מוסיף מזה מים בכלל? לא מוסיף, מה פתאום? לא מוסיף. אני פורס את זה ואת הגוש הזה, איפה אתה יכול לקחת את זה? את הגוש של האנטריקוט אני לאחר מכן אפרוס אותו. אם אני עושה אותו צליעה ארוכה, בישול ארוך, אז כן, 3 שעות, עד 5 שעות אם זה הסאדו, ואם זה עתיקות 3 שעות, על 170 מעלות המטריקות, הסאדו גם 170, 150 אפילו, ואז נשתן. את יכולה להעמיס שומן ולנצל אותו בכל מצב, בכל וריאציה. פה מה שהוספתי, הוספתי רוזמרין ושום, מה שנותן לנו את הארומה. אנחנו נרצה אותה אחר כך. אם הכבד אבל, תראו ממש נראה לנו פה ג'קוזי. אין בעיה, נעשה בשר עכשיו, נוציא לבחוץ. מה? אני לא שומע, סליחה. יש כמה שיטות להכנת האנטריקוט. יש גם אפשרות להכין על מחבת ואז להכניס אותו לתנור או הפוך. זה נקרא לבל סיר. או גם על מעשנה ואז בעצם... זה כבר דברים יותר עמוקים, כי אין לנו פה את כל הכלים. אז יש לנו רק מחבתות, אני אגיד לכם בדיוק. ואת הרקע אני נותן לכם בדיוק עכשיו. מה זה? מה? במעשנה? לא, נשאר. אם את נוטפת אותו בנייר אפייה ולאחר מכן נייר כסף, נשמור עליו. לא, אני מוכן בשר אותו. מה זה? סליחה? כן, גושים גדולים להכין בתנור זה לכמה אנשים, לכמה סועדים. בדיוק, תראו איזה יופי. כן, אל תפחדו לשרוף בגושים גדולים את ה... את הספקים עצמם, את הגושים שנתחים. על מה? הנתחים הגדולים לא עושים צריבה, אמרתי. פשוט מכניסים את זה בפנים. לא. אם אנחנו עושים ביף ולינגטון לצורך העניין, שזה בעצם זה מאפה של פילה בקר, אוקיי? ואנחנו ניתן לו צריבה התחלתית, הדרגתית, מאוד מאוד נמוכה. כן, עכשיו נביא לך צלוחיות. אם יש שאלות אני אשמח לענות, כל דבר. אתה עושים אותי כן בסיר את הנתח הגדול. מה זה? אם עושים בסיר את הנתח הגדול. אז קודם כן צורבים? כאילו מתי כן צורבים נתח? מתי צורבים נתח? יפה. נתח גדול, במידה ואנחנו צורבים, רוצים לצרוב, אנחנו יכולים לצרוב. יש לנו את כל השיטות. בשר לא משנה איך תעשי אותו, העיקר שיהיה טעים ועסיסי. זה המטרה. איך את רוצה לעשות אותו? יש את כל הדרכים. אני אישית ממליץ על נתחים גדולים, לשים אותו בצליעה ארוכה, אם זה במעשנה, אם זה בתנור, בישול ארוך. בגלל שהוא צריך לעשות. את לא יכולה לקחת גוש כזה ולצפות שהוא יחסים מבפנים ברמה טובה, כי הוא לא. מבינה? פה אני רק רוצה להסביר לכם ולהראות לכם מה קורה בגושים כאלה אם נשים אותו. כאן? בדיוק. ממש יצא חי, לא משנה כמה נשים אותו. מה זה? 170 מעלות, 3 שעות, כן? ולאחר מכן, דרך אגב, איפה... לאחר מכן להוציא אותו, להציג את זה איזה רבע שעה, 200 מעלות, 10 מעלות, אפילו זה עד שיקבל רק איזה צבע, איזה חוץ, נקרא. אחרי שמוצאים... מתי פורקים? נותנים לנוח או... נותנים לו לנוח, כמובן, אני אראה לכם עכשיו איך זה מתקשר בפנים. כן, כן, אני עושה עכשיו לכולם. כמו במדורה, כן, בתת המדורה. כן, בתת המדורה. כמו מדורה.
איך הפלטה? מוצא, מוצא. כן, זה הקטע, זה ששאלתם למה אני שם אותו ככה ואחרי שהוא מוכן, זה כדי לתת לו את הארומה שלו. זה לא יחזור בצורה הנוכחית שלו, אני אפרוס אותו, ואז עשינו. אוקיי. אבל אתה מחזיר אותו לכמה זמן בערך? עד שאנחנו עושים, מה עדינה שאנחנו עושים? הנה, אני רק רוצה לראות. זה יהיה בפנים, זה מוכן, רק במעשה, נכון? לא. או שתחזיר אותו עכשיו. לא, אני אסביר לכם, אתם מבלבלים, השינה, זה הנה, כמו שאתם שמים לב, אותו דבר כמו שהוצאנו אותו. אתם יכולים לשים לב. נכון, בדיוק. יופי, אנחנו מחמירים אותו כאן, הג'קוזי שלנו, שעניינים לו את האווירה עד שיהיה מוכן. מה המטרה בעצם של התחתית? להסביר לכם איך... להסביר לכם איך זה קורה, מה קורה. יפה. בנתחים קהל גדולים, כמו שאמרתי מקודם, מומלץ לשים או במעשנה, שזה לוקח לו בישול איתי, זה קישור, כן, תענור, לכן, באמת מי שרואה בשר מושם, הוא אמר שזה יהיה אותי, איזה קצר. כל זה מקווה דבר זה חגש. גם הבשר עצור אתה עולה למען. אנא קוראי הפייסבוק של אבי מרוב. הוא שם חמאה בפנים? תאמר לך בבקשה, אם לא תומן של כבד, אבל מה עוד מומלץ? איזה תומן? שתי סנטים, הוא מתכווץ, הוא נשרף. מה, לא, אני מתכווץ. כבד אבל? במקום תומן. במקום תומן. במקום כבד אבל. מה עוד מומלץ? נשים על מה, לאכול? לא, על תומן. נשים תומן גם ליד. ותגיד, תמאן? ואיזה תומן מתכווץ. אז בכל כך אתם עושים את זה? לא. זה אני הוספתי משהו שאלה לכם, תראה זה אוכל. תראה להם את זה, תראה להם. אני רוצה להציע לי את האימא. שמה עושים. איזה. אז בעצם השומן עצמו זה עתירה. זה תחליף לחמאה, זה הצער. אני יכול להשתמש בחמאה, אני גם מקשרו. למה שזה תחליף? זה שומן, שומן. אני אומרת, גם שומן כאבת שאני יכולה להשתמש, וגם... שומן כבש, שומן רגיל, כל שומן שאת רוצה איתה שימס, תביא לנו את הארומה הקטן, את המיצים שלהם. אם את עושה חמה, אז קוביית חמה על הסטגני במצב הזה, כששרבנו אותו, תשים עליו את ה... למעלה, שימס, ייתן את כל הארומה, ואז בעצם לעשות לו סיזלין, שזה להטות טיפה את המחבק, ולשפוך מעל לשחק איתו. אתה תביא את סריבה זה לספקי דתי, ספקי של 2 או 3 סנטימטר מושלם על מרווה, על גריל, על כל מקום. הצריבה היא נועדת לשמור על המיצים בפנים. כן. לא, הצריבה זה צריבה מהירה, זה נותן לו את הטפים בחוץ, אוקיי? אם זה גיל או מקבד או כל דבר אחר שיש להבה או חום ממשי בקרוב לסטייק עצמו או לנתח. עכשיו, אם יש לנו דחים גדולים, אנחנו לא נוכל לעשות את זה, אוקיי? בעצם אין לנו את הבפנים. זה כמו שאת שמה לב בנתח כזה מקודם, איך זה היה? החום לא נכנס לבפנים. בדבר הזה נותן לו מבחוץ, מבפנים, דובי נמוך יותר, אבל אני...
אפשר רק לנפות פה? מישהו יעביר פה איזה ביש או איזה נייר כדי שנחתוך לו. תראו איזה אופי. פה תראה לפייסבוק. לא, זה הפליקות וזה סינטה. עכשיו, זה נפתח כאלו שהן, זה שלושה חנקים את האיתור קניין, הוא עדיין נוכל להחזיר אותו, אבל זה פצצה, כן, היא גם מושלמת. אתם רואים כאן את החום ואת השחור מסביב, בחוץ, וכל כך יפה, אנשים חושבים שזה נפלא, זה לא נפלא, כי בפנים רצוי בצורה מדהימה שזה מדיום. נוסיף עוד חתיכות אחריקות. אין בעיה, נשיג גם נשים, לא בעיה. יפה. יש לנו כמה גדלים. פעם כשהיינו ילדים קטנים היינו עושים סטייקים דקים, קטנים, נחמדים, היום כדי להרגיש את הטעם של הבשר באמת ובפנים אנחנו מבינים שהמידה המושלמת זה מדיום עם קצת אדום בפנים. איזה בשר? עגלה. יודעים לפי הצבעים, בגדול איך אנחנו יכולים להבדיל בין עגלה לבין פרה? הצבעים של עגלה יותר בהירה, פרה זה יותר אדום, כן. אז פרה היא פרה מבוגרת. עגלה זה עגל. זה גם יכול לראות מכאן אותו דבר, אבל עגלה, הצבע שלו יותר בהיר. שומן כבש, כן? נותן את הטעם של הזה, שומן בטח. הפריקות זה הסטייק שכולם אוהבים, כל מי שאוהב בשר, פשוט משומני במידה נכונה, מדויקת. כולם אוהבים. זה השומן. זה מידת מדיום, אוקיי? תפזר את זה איך שאתה רוצה. יש לנו פה הרבה מאוד בשר. עוד שאלות חברים? מתחים לבישול ארוך, יש לך בשר ראש, כתף, בריסקט. בריסקט זה החזה בקר. בריסקט מומלץ גם לבישול ארוך. כן, תוסיף בדיוק כך שעשיתי. זה הסינטה. איפה הצלחת? אני אשמח שמישהי תבוא. תראו, זהו, זה מה שאנחנו אוהבים. זה הצבע הסיסיות. כן, בטח, הכל פה לדעים. כן, זה. שם יעבור, הצוות של אדום ירוק יעבור דרככם. רגע, תעמור דרככם, באמת כולם יקבלו. יש הרבה מאוד בשר, חברים. אני רק רוצה להסביר לכם את הצבע. זה חתיכת אדמה בסגנון מסעדה. מה הכוונה? מסעדות היום הבינו שלעשות פילה זה מטעמם, וגם אנחנו
אז בעצם לוקחים אותם, מבשלים אותם בישול רגיל לפני, כמו שאתם עושים פירה, ולאחר מכן נותנים להם מעיכה קלה וצורבים אותם מבחוץ. שמן זית ורוזמרין ליד הדפיקה האדמה. רגע, בואי. תחזרו זה כמה קטרית, רק שנייה, מלח פלפל. נהדר. כן, כן. אוקיי. נוסיף עוד טיפה. זה גזל. דנבר זה בין הקפה? לסלאו. יש חלק הזה יפה, זה הדנבר, תמיד משולח, תמיד יפה, עסיסי, כמו שאתה יכול לראות, מושלם לעשות אותו, אתה יודע, ממש, הוא מגיע כוש, כן, פשוט לחתוך אותו, כן, לא, הוא מגיע ככוש, חותכים אותו ממש דק, שלייה מהירה, נהדר. מה זה? כן, אבל תכף נגע להכות, אני רוצה להסביר אותם קצת על הנפיקות. יש לנו הנפיקות עם מוניסה? הנפיקות היא מכסה, הנפיקות. לא, היא המכסה שלו. אלא, יש לך הנפיקות, תביא מים. עקב. אוקיי. אתה רוצה דנדוסטק? תביא. אני רוצה להראות דנדוסטק. לא, אתה מרוצה בקרה. זה ממש אדום. זה שלוש סיפים. אה, אתם רואים סיבה קלה? הבנות אוכלו הרבה יותר טוב מתמרים, דרך אגב, אני יכול להגיד לכם אוהבות. שם זה לשבור את כל הטעמים של הכבי לבן וכך כבי לבן של שיבות. ממש תגיע מגיע, אתה יכול להתאבד, להראות את זה. אז לא, בגלל זה, מתח לבקט מבלים, שמים בתנור, עוד לא מהשנה, שוכחים מהם. מה שינה דרך אגב, זה הרבה יותר גדול. כן? יש לי משהו. יש לי קרוב לארבע גרילים דרך אגב. אז אינטנקשה זה מושלם לכבד הרס. אולי אין לך את שאלת, אבל מחוות, מחוות יצור, שזה ממש אחום, אחי. כמה שעות על גדול, זה מה שאת רוצה לעשות בעצם, כן? מחוות יצור זה מחוות שקרו לו מקשה אחת, גם זה בעצם, הכל בצורה אחידה, יודעים את זה לפי המחוות עצמות. זה נגיד מחוות, כן, לא נראה לי. שלם, הנה זה הדנבר כאן, הוא עוד מעט מזליל. נחתוך לך או להשיך שלם? בואו נעשה לך פגיעות. זה נתח מושלם נגיד, אנטריקוט, סופר עסיסי. נשים לכם גם, יש לנו פה את הדנבר כאן, אתם יכולים לשים, מה? אתם יכולים לשים לראות, לשים לב ולראות כמה משומנים. איזה חלק? זה הדנבר כאן, זה הדנבר סטק. זה בין הצלעות לבין הקלטורים. ג'יימי אוליבר עשה את זה. מי זה? ג'יימי אוליבר. אוקיי. יש הרבה, אתה יודע, כל נתח היום. אנחנו אם נסתכל אחורה, מה הישראלים יודעים בעצם מבחינת נתחים? אתם יודעים מפריקות, פילה בקר, כתף, חזה, סימטה, אתה יודע, בודדים גם משתמשים בסימטה. יש הרבה מאוד נתחים, שנייה, יש הרבה מאוד נתחים שאנחנו לא משתמשים, בקניה, גם, אתה יודע, בגלל, כן, מטעמי כשרות, בגלל שהחלק האחורי, אנחנו היהודים לא אוכלים מבחינת הכשרות.
מה השם השני של הפיקניון? צ'אר. צ'אר. כן, קחו את זה ככה. תראו לזה להתקרר. אולי נתנו מחר טוב. אז הוא כן רומני קצת. אמרתי, דנבר, דנבר של שמני. וזה יחסית... וזה רק בעיקר לדברים, בעניינים, זה לא להצליח. זה בפינוק, זה יותר לעשות אותו על מנגל שנייה, בדיוק. אני אוהב לחתוך את הדמפר בצורה כזאת עם קביעה, אוקיי? ואז לחתוך אותו לפרוסות. שמה לב, כמה שמונה. שתן לו תזובה מהירה. אני פעם ראיתי את הפסקה אחרת, אז... כן, אני אמרתי לך איך אני חושב, אני חושב לו קליה. נראה יותר טוב. הדנבר, אני לא יודע מה המחירים פה, יכולה לבדוק. לא. לא. ממש לא. נתח מושלם, באמת. זה בנתח קצבים, אני מאוד מאוד אוהב. נתח קצבים, הטעם שלו, של הבשר, הרבה יותר עשיר לא. נתח קצבים, הוא בכלל לא במקום הזה. אבל... וואי, וואי, זה... בטח תסבים אותו סגנון, רק הטעם שלו יותר עז. נראות את הכופה? אה, אוקיי. הנה, ממש צליה מהירה. אני לא נותן לו להצטרף. אפילו שהוא באמבטיה של כבד אבן, מה שלא נותן לו... לא, תאכל, תאכל אחי, תאכל הכל בסדר, יש פה עוד מלא בשר, יש פה עוד מלא בשר. סלוביס בכל צד. אם יש עוד שאלות, אני אשמח. ככה. הנה, עכשיו מוציאים פה לכם. אני רוצה שתרגישו את השומן עצמו, מה שאנחנו מוציאים לכם עכשיו.